שלום, אורות התשובה. פרק ד' פסקה י'. החוצפה דקבתא דמשיח. כתוב במשנה הסוטה בסוף, שדקבתא דמשיחא חוצפה יזיק, החוצפה תגדל. מה זה חוצפה? יש אדם עושה עבירה, אבל הוא יודע שהוא לא בסדר, הוא מתבייש. אסור לעשות עבירה גם אם אתה מתבייש, אבל לפחות הוא מתבייש. הוא עושה עבירה, הוא מתבייש, מוכנים לו, אז למה הוא לא מפסיק? הוא לא בסדר, שהוא לא מפסיק, אבל לפחות הוא מתבייש. אבל חוצפה הוא לא מתבייש, הוא חושב שזה לא עבירה, הוא חושב שזה בסדר גמור. אולי אפילו הוא חושב שמי שמקיים הוא מגזים, הוא לא בסדר. אז מאיפה זה בא? אז זה נורא. זה עושה עבירה, יש שוגג, כידוע. הוא לא יודע שעשו. יש אונס. הוא לא רצה בכלל. הוא החליק, נפל על הכפתור, הדליק את האור. יש שוגג, הוא רצה להדליק את האור, אבל הוא חשב שזה לא שבת. עוד לא שבת. טעה בשבת. יש מזיד, הוא רוצה להדליק אור בשבת, הוא רוצה אור. הוא יודע שזה לא כשר, אבל הוא רעב, זה טעים. אבל מזיד, לא שווה כתר, אבל אביד איסור. הוא לא יעזוב היתר ויעשה איסור. יש עוגה כשרה, הוא יאכל עוגה כשרה. אין כשרה, אז הוא אוכל לא כשרה. אבל חוצפה דקבתא דמשיחא זה מרד, עוון ופשע וחטאת. חטאת שוגד, עוון מזיד, פשע מרד. הוא רואה לזה בעיקרון, מתוך עיקרון הוא לא חושב שזה עבירה, זה בסדר. אז זה קטסטרופה נוראה הדבר הזה. זה נכון, זה מצב הכי גרוע שיכול להיות. אבל כדי לרפא, צריך לדעת מה הסיבה. הוא אומר, בא מפני שהעולם הוכשר כבר עד כדי לתבוע את ההבנה איך כל הפרטים הם מקושרים עם הכלל, ואין הפרט, ואין פרט בלתי מקושר עם הגודל הכללי, יכול להיות לדעת. מה זה פרטים, מה זה כללים? פרט זה ציצית, תפילין, שבת, כשרות, זה פרטים. דין זה, דין זה, דין זה, דין זה. מה זה כללים? אמונה בשם, דבקות בשם, יראת השם, אהבת השם. מה, בשביל מה האדם נמצא בעולמו? זה נקרא כללי. אנחנו לא תמיד מצליחים להבין את הכללים שיש בפרטים. טוב, שבת אפשר להבין, השם ברא את העולם, יום מנוחה, אבל שעת נס. וגם פרטי הלכות שבת, מוקצה כזה, מוקצה כזה. הפרט הזה לא מובן לי באורח אמוני. לא מובן. ולכן, בעולם הוכשר כבר, זה מדרגה. העולם התעלה. עד כדי לתבוע את ההבנה, אני דורש הבנה,
אני רוצה איך כל הפרטים, כל הפרטים, הם מקושרים עם הכלל. כלומר, איך כל ההלכות מוארות באופן אמוני. ואין פרט בלתי מקושר עם גודל הכללי, יכול להניח את הדעת. לכן אני מורד. לכן אני חוצפה דקבידה דמשיכה. לכן הוא אומר, המצוות האלה לא שוות. למה הן לא שוות? הן לא מוארות על ידי כללים. זה סתם. סתם פקודות. לא רוצה. לא מעניין אותי. וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, החוצפה דקבידה דמשיכה זה דבר הכי רע שבעולם. אבל הסיבה היא דבר גדול. לפעמים יש סיבה גדולה, חשובה, וגורמת לתוצאה נוראה. קוראים לזה, אדם גבוה, הוא דופק את הראש על התקרה. זה טוב להיות גבוה, הוא דופק את הראש על התקרה. הוא דופק את הראש כשהוא עובר פה. יש אחד גבוה פה במשרד. כל פעם הוא נכנס, הוא עובר את הראש. אם כן, אז זה מה שקרה, כן? ודאי זה חיסרון. לא, לא אמרתי זה חיסרון, אמרתי זה הדבר הכי נורא שבעולם. אבל הסיבה היא הצימאון להבין דברים גדולים. ודאי זה לא מצדיק. זה ברשימת הקטסטרופות שיש בסוף המשנה סוטה. זה רע מאוד. אבל כדי לרפא מחלה, צריך לדעת מה הסיבה. אתה לא יכול לרפא רק את הסימפטומים, את הסימנים. אתה צריך לרפאות את החיידקים. והחיידק הוא חיידק גבוה. לפעמים דבר גבוה גורם אסון. אבל אז מה? אחי, אז זה טוב? כן, זה טוב שאנשים טובעים הבנה. זה טוב שאנשים רוצים ללמוד אמונה. זה טוב שאנשים רוצים דברים מוארים. אז למה לא למדו? תשובה, כי לא היה. ואם היה עולם עוסק באורה של תורה, במידה זו, שתתגדל הנשמה הרוחנית עד כדי הכרת הכישור הראוי של הפרטים עם הכללים, הייתה התשובה ותיקון העולם הבא איתה ועל ידה מופיע ויוצא עד אל הפועל. אם היה, אם אנשים היו לומדים תורה, מלמדים תורה, בצורה כזאת, שהיו מסבירים מה האור הכללי שזורם על הפרטים, היה אפשר לעשות תשובה? היה אפשר לתקן? היה אפשר למנוע אפילו? ודאי לתקן. אם היה העולם היהודי עוסק באורה של תורה, אורה של תורה הכוונה לימוד אמונה. אם היהודים, הדתיים, ירד שמיים, היו עוסקים באמונה, אבל עמוקה, במידה זו, שתתגדל הנשמה הרוחנית. הנשמה הרוחנית של האדם הייתה מתגדלת. כלומר, הנשמה הפנימית, ההבנה הפנימית, הרוחניות הפנימית של האדם. עד כדי הכרת הקישור הראוי, האמיתי, של הפרטים, פרטי מצוות, פרטי הלכות, עם הכללים הרוחניים, יסודות האמונה, הייתה התשובה. ומתוך כך תיקון העולם, תיקון עם ישראל, ותיקון כל המין האנושי, הווה איתה ועל ידה, מופיע יוצאת אל הפועל. אז עכשיו אני יודע מה התרופה. התרופה, אני צריך ללמוד אמונה, אבל בצורה עמוקה, לא בצורה שטרית. ואז זה יאיר גם את המצוות. מתוך אמונה, אדם יקבל מצוות. יקבל אדם עול מלכות שם מתחילה, משנה של ברכות פרק ב'. יקבל אדם עול מלכות שם מתחילה, ואחר כך עול מצוות. עול מלכות שמיים זה פרשה ראשונה של קריאת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אלוקינו, ואהבת את השם אלוקינו, כל לבך. ומתוך כך, והם שם עוד ישמע את סבטן אשר מסווה אתכם. מתוך השם אחד, שמע ישראל, ואהבת, וכן הלאה. מגיעים ל... והם שם עוד ישמע את סבטן.
פשוט. אז רציתי להבין מה שהרב אמר לגבי שתגדל הנשמה הרוחנית. כן. הנשמה הרי היא ודאי שהיא מכירה בקישור של הפרטים והכלל. כן, אבל זה לא מודע לאדם. הרבה פעמים הנשמה נפולה, הנשמה מוקלקלת, הנשמה, זה לא פנים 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 בנשמה. זה מה שמופיע בפועל מהנשמה במציאות. אבל, אז למה בית לא למדו את זה? ההתרשלות גרמה, התרשלו. לא למדו אמונה. לא למדו אמונה בצורה מעמיקה. למה? שאור התורה הפנימית, הטעון רוממות וקדושה עצמית, לא הופיע בעולם כראוי. כדי ללמוד אמונה, כדי ללמד אמונה, צריך מדרגה גבוהה. יותר גבוהה מכדי ללמד שולחן ערוך או גמרא. צריך להיות בתחגה של הדברים האלה. וזה לא הופיע בעולם. בגלל ההתרשלות. למה התרשלו? הוא לא אומר למה. לא, לא, לא. אין תועלת להשים אנשים. הגלות נורא והיום לא שואלים שאלות. ביי, תביעה. תביעה. ראינו כבר בהתחלה. שורה שנייה. עד כדי לטבוע את ההבנה. והתביעה של סידור חיים כאלה. סידור לימודי, אמוני, שהפרטים יהיו מובנים במובן הכלל. אבל בזמן אז כזה, כרגע, שהגמר של גילוי האור וסלילת הדרך להבנה הזו עדיין לא בא. האור הגדול הזה עוד לא התגלה. לא לומדים אמונה בצורה עמוקה, בצורה כזאת, שאדם אוהב לקיים כל המצוות. וגם הדרך עוד לא סלולה. טוב, זה לפני 100 שנה. עכשיו כבר הדרך סלולה. עכשיו יש ברוך השם הרבה ספרי אמונה, אבל זה לא אומר שלומדים אותם. מזה בהריסה הנורא, חורבן נורא. אז עכשיו אני יודע מה התרופה. התרופה היא ללמוד אמונה באופן עמוק. והתרופה, ואנו מוכרחים להשתמש, בתרופה עליונה שהיא הוספת כוח בכישרון הרוחני, אמוני, פנימי, מחשבי, עד אשר הדרך איך להבין ולשאר את הקישור של כל ענייני הדעות והמעשים התוריים עם הכלל היותר עליון, יהיה דבר המובן והמוצא בדרך ישר על פי הרגשות הנפשות השכיחות. צריך להוסיף כוח בכישרון הרוחני של המורים, של התלמידים, של הרבנים ושל כולם, עד אשר הדרך, איך להבין ולשאר ולתפוס ולקלוט את הקישור של כל ידי הדעות והמעשים התוריים, מעשים תוריים, מצוות, דעות, מידות טובות, ענייני מחשבה, עם הכלל היותר עליון, שזה אמונה בשם, ואהבת השם, ויראת השם, ודבקות בשם, והבנת מהות העולם, מהות ההוויה. זה יהיה דבר מובן. ומוצא, בדרך ישרה, צריך להסביר את זה פשוט. לא להסביר במילים לא מובנות. אם אתה מסביר מילים לא מובנות, לא עלת כלום. על פי הרגשות הנפשות השכיחות. נפשות רגילות. לא לכתוב בסגנון שרק מביאים גדולי המעמיקים בעולם. אלא בשפה רגילה. זה לא קשה. זה לא קל. זה לא קל להסביר דברים עמוקים בשפה פשוטה. דברים עמוקים בשפה עמוקה. זה קל. דברים פשוטים בשפה פשוטה, זה קל. דברים עמוקים בשפה פשוטה, זה קשה מאוד. הרב קוק, זה דברים עמוקים בשפה רגילה. כל אחד יכול להבין. אבל זה אני לא מבין. בסדר, לא אמרתי לי לקרוא במהירות של עיתון. אבל אפשר להבין.
ואז ישוב כוח החיים הרוחניים במעשה ובדעה, מעשים טובים, דעות טובות, מידות טובות, להופיע בעולם. ותשובה כללית, תחל לתת את פריה. סיכום, החוצפה דקבידה דמשיחה היא בגלל שדרכי התורה לא מוארות חשוכות. ב', למה הן לא מוארות וחשוכות? חשוכות, כי לא למדו אמונה בצורה מעמיקה. למה לא למדו אמונה? להתרשלות. 4, מה התרופה? ללמוד אמונה. אז הדרך סלולה. 5, אבל ללמוד אמונה בשפה מובנת. לא דברים שטחיים, זה לא ימלא. צריך דברים עליונים כדי להבין למה אני צרטרון, מצוות, שמה זה טוב. אבל דברים עליונים מוסברים בלשון שכל אחד מבין. כן. אם בעקבות ההמשך יש דרישה לחבר את הכללים ואת הפרטים, רואים שנגיד הציבור החרדי הם לא דווקא לומדים אמונה והם כן מצליחים לקיים תורה ומצוות ו... אתה שואל למה בציבור החרדי אין חוצפה בעקבות ההמשך? זו השאלה. יש יותר ויותר. הציבור החרדים אמרו, צריך לשמור אנשים סגור בחממה, יחד, מוגנים מהשפעות חיצוניות, שלא יתחילו לשאול שאלות ולחשוב. אז הצליחו במידה מסוימת, והמסוימת לא הצליחו. אז יש הרבה חרדים שהם במשבר. הם ממשיכים לקיים מצוות. אחרת יזרוקו אותם, אחרת הבת לא תמצא שידוך וכן הלאה. אבל הם במשבר גדול, והרבה רבנים חרדים מתאספים מדי פעם, דנים על הבעיה הזאת הקשה של הנוער החרדי, והם אומרים דברים שכתובים פה, לאו דווקא במילים האלה, אבל זה מה שהם אומרים. הבעיה הולכת ומחמירה, ובש"ס עוד יותר. למה? כי הספרדים תמיד היו ציונים. רוב הספרדים הם בארץ. רוב היהודים בארץ הם ספרדים. ורוב היהודים בעולם הם אשכנזים. אז הספרדים הם ציונים. פתאום אתה מסביר להם שלא צריך להיות ציוני. אתה לא מסביר, אתה אומר. זה כל העולם מתבלבל. כל התורה כבר לא מובנת, משהו לא מובן. אבל גם אשכנזים. רק זה לקח יותר זמן. למה? כי זה חברה מוגנת סגורה. אבל יש גבול כמה אפשר לסגור. פעם בא, מדי פעם בא חרדי ללמוד בראשון. היה בא אחד חרדי. אחרי שנה הוא אמר לי, למדתי בכולל, למדתי הרבה, אבל לא הבנתי למה צריך כל התורה כל המצוות האלה. שאלתי, לא ענו לי. בסוף אמרתי, אני הולך לאוניברסיטה ללמוד פילוסופיה. אני כבר לא יכול ככה. החליט, הגיע לכותל, מצא דף פרשת השבוע, היה בסוף מאמר שלי. ככה קרה, שאל ילד שם, מי זה כתב את זה? זה מה שאני צריך? הוא אומר, הוא פה, לא רחוק, הוא בא לפה, הוא ישב, היה בא פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, שלוש פעמים, וזה, בסוף עבר לרמור, קנה כל שיחות הרב ציודה, קנה כל הספרים, קנה שיחות הרב ציודה, וזה, הוא צמא, הוא אמר, הוא לא חשב שזה קיים אצלנו. אז הוא ילך ללמוד פילוסופיה אוניברסיטה. אמרתי לו, ואשתך? היא מסכימה. והורים שלך? אמא שלי כן, אבא שלי קצת פחות, אבל זה בסדר. אבל אתה לא בכולל, איפה יש לך פרנסה?
אשתי מרוויחה. זה בסדר, אל תדאג. אז גם אצל החרדים יש הבעיה הזאת. זה לא בדיוק ככה. רק לא שמים לב, כי הוא הולך לבוש חרדי. אחרת יעשו לו צרות. אבל בשנים, יש לו ספיקות. יש לו דברים לא מובנים. לא יודע איזה אחוז, לא יודע איפה יש יותר אחוז, אני לא יודע. אבל הבעיה קיימת. והרבנים החרדים, הם יושבים יחד ואומרים דברים כאלה. אומרים הרב קוק צדק, או בלי הרב קוק, אומרים זה מה שצריך לעשות. יהודה לב, אמנם אכן במעמקי החיים מתנוצץ בכל רגע אור חדש של תשובה עליונה, כשם שאור שוטף חדש בכל העולמים ומלואיהם לחדשם. ומסיים את הפרק בדברים עליונים נזכרים. יש אור חדש של תשובה עליונה שמתנוצץ כל רגע בעולם, כל כמה שניות בעולם. לפעמים יש בעולם, באדם, ראינו את זה בהקדמה, הרהורי תשובה. אני רוצה לעשות תשובה. כן. מעמקי החיים, הכוונה כאילו בכל מקום? בכל מקום. כאילו גם במקום הכי שפל או שזה? גם במקום הכי שפל. זה הכוונה במילים מעמקי החיים? כן. גם בדומם, גם הצומח, גם בחי, גם המדבר, גם צדיקים, גם רשעים. מה זה התשובה? זה כוח אלוקי שמושך אדם כלפי מעלה, או את ההוויה. חז"ל אומרים, כל דבר בעולם יש מלאך, כל צמח בעולם, מלאך שמכה ואומר לו, גדל, גדל, גדל. גם אדם. יש כוח אלוקי שמכה אותו, אומר לו, גדל. יש לו הרהורי תשובה, יש לו תשוקה של תשובה, יש לו רצון להתקרב לריבונו של עולם. כל רגע רצון חדש. מתנוצץ, מתנוצץ, כמו החשמל, כל רגע עוד אור, עוד אור, עוד אור, סורם. במעמקי החיים. למה במעמקי? כי לא במעמקי, אתה רואה שאנשים לא עושים תשובה. למה הוא לא עושה תשובה? אם יש אור חדש של תשובה, כי זה קבור במעמקים. קבור בנשמה. הוא לא רואה. זה מכוסה במסכים חוצצים, אבל במעמקי החיים מתנוצץ בכל רגע אור חדש של תשובה עליונה. לא תשובה פשוטה, לא תשובה אני צריך לעשות תשובה אחרת לקבל מכות, נעשה תשובה אחרת יהיה חולה, נעשה תשובה אחרת זה לא, אני לא, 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 לא נעים לי עם הנביאים והחכמים. תשובה עליונה מתוך אהבת הטוב, אהבת האמת, אהבת השם, אהבת הקדושה. וכשם שאור שוטף חדש הולך בכל העולמות ימלאים לחדשם, המחדש וטובו, אני נותן לזה בספר ראשית. נגר, עשה שולחן, הלך הביתה. השולחן פועל. אבל חשמלאי, זה לא הוא התקין תקעים, הלך הביתה. צריך חשמל בתקע. צריך כל רגע חשמל בתקע. אם רגע אחד אין חשמל, הכל נחבא. זאת אומרת, מערכת החשמל היא מזריחה החשמל כל רגע וכל שנייה. אותו דבר לגבי העולמים. זה לא שריבונו של עולם ברא את העולמים, הלך לנוח, ועכשיו יש עולמים. מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל רגע הוא מחדש. ואתה מחיה את כולם, הוא מכניס חיות. יסוד האמונה, אומר הרמב״ם, לדעת שהקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים,
ממציא. וכל הנמצאים אליו נמצאים אליו ימיתת עם הצעו, ואם יעלה על הדעת שהוא ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכולים להימצא. אם שנייה אחת הקדוש ברוך הוא היה מפסיק את החיות האלוקית העולמית, הכל היה חוזר לתוהו ובוהו. משל לבד הדבר דומה, יש מקרנה, יש סרט על הקיר, סרט, קוראים כל מיני דברים. סוגר כפתור מהמקרנה, כל מה שאתה רואה נעלם. כל הג'ונגל, כל הפילים, כל המטוסים, הכל נמחק נגוז מן רגע. אז ריבונו של עולם, הוא מחיה את כל העולמים. הוא מכניס חיות בכל העולמים. למשל, לדבר דומה, הנשמה מכניסה חיים לגוף כל רגע. אם אתה מכבה את הנשמה, הגוף נופל פלאץ', הנשמה הולכת, אין גוף. זה הנשמה, קדוש ברוך הוא, נשמת כל עולמים, ערכי עולמים, ברוכי עולמים. אז ריבונו של עולם מקרין כל העולמים, או שוטף בכל העולמות, הוא מילואיהם, מה שממלא את העולמות, את הצמחים ואת העכברים ואת בני האדם, הכל הכל, אחד שם, מתחדשים. כמו הסרט על הקיר, כל שנייה תמונה חדשה בסרט, כל שנייה זה משהו מעניין חדש. העולם הוא לא עומד במצב אחד, הוא כל הזמן מתחדש. על ידי ריבונו של עולם. הוא במסגרת החידוש הזה, מה הוא מחדש? מה החדש? גבורה, שמחה, חסד, יושר, צדק, אמת, חוכמה, בינה, דעת. רגע מחדש אור של תשובה. כל רגע ורגע יש אור של תשובה שדוחף את כל העולם, כל ההוויה, כל האומה, כל האומות, כל האדם, הכל לעשות תשובה. ולפי ערכו של האור, יש אור גדול, יש אור קטן, תלוי באנשים, כולם יש אור. יש אור גדול, יש אור קטן, אדם גדול, אדם קטן. לפי ערכו של האור, ומילוי החוכמה והקודש יש בו, כי האור הזה קיים. בין שאתה יודע, בין שאתה לא יודע. בין שאתה מבין, לא מבין, מלא חוכמה, לא מלא חוכמה. והקודש, האור הזה פועל קודש, לא פועל כלום. למה לא פועל כלום? כי אני לא רוצה. אני לא רוצה, אי אפשר להכריח. יש דחיפה אלוקית לעילוי כל העולמים. כל רגע ורגע. אבל האדם, אם הוא לא רוצה, אי אפשר בכוח. אם הוא רוצה יותר קודש, יותר קודש, ברוך השם. לפי ערכו של האור, הוא מילוי החוכמה והקודש שיש בו באור. אור מלא חוכמה, אור מלא קודש, אור מלא חוכמת קודש. מתמלאות הנשמות ואוצרות חיים חדשים. הנשמה היא מלאה כוח חדש. כל רגע ורגע אנחנו מקבלים מתנה חדשה, משיכה חדשה, דחיפה חדשה. כל פרט, כל כלל, האומה, המין האנושי, ריבונו של עולם ברא את העולם נמוך, אבל הוא ברא אותו עם כל כוח עילוי. שהקדוש ברוך הוא מושך. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, נורא ביום. אבל רוח אלוקים מרחפת על פני המים. רוח אלוקים נושבת. זה רוח התשובה. מתמלות
הנשמות בוצרות חיים חדשים, כוחות חיים, רצון חיים, רצון להתקרב אל ריבונו של עולם, ופרי התרבות המוסרית והמעשית יותר עליונה הולך וצומח מתוך שטף זה. התרבות המוסרית צומחת, המין האנושי לאט לאט יותר מוסרי, יותר טוב. אבל יש תקופות נוראות ואיומות, בסדר, זה לא רציף קווי לינארי, עליות ירידות, עליות ירידות, אבל בגדול העולם מתעלה ומתעלה, נעשה יותר טוב, יותר מוסרי. אבל יש תקופות שחורות, כן אמרנו, סך הכל. ואיך זה קורה? בגלל הדחף של התשובה. וכמובן, מתנאי שאנחנו מסכימים ורוצים. פרי תרבות המוסרית והמעשית, מוסרי, בפנים, מידותי, מעשית, מתנהגים יפה, קופת חולים ולא רוצרים ובתי משפט. היותר עליונה הולך וצומח מתוך שטף זה. רגע, אז השם מצמיח או זה אנחנו מצמיחים? יחד. השם מצמיח, אנחנו שותפים, אנחנו מסכימים, אנחנו מקבלים. מי זה עושה את התלמיד חכם? עבודת התלמיד או עבודת המורה? עבודת המורה, מתנאי שהתלמיד שותף. שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שותפים לקדוש ברוך הוא. ודמסה, אור העולם וחידושו, לכל צורותיו, בוחם זמן ועידן, בתשובה הוא תלוי. כולם מדברים, עילוי העולם, התקדמות העולם, עולם יותר טוב, עולם יותר נפלא, עולם, עולם, עולם. נכון, הכל נכון. אבל איך זה יקרה? ככה בנס, מהפכה. ירצחו כל הרשעים? לא. זה קורה על ידי אור התשובה. עם השותפות שלנו, אור התשובה. מה שיקרה? התפתחות מתעלה. מה שנקרא אופטימיות. נמצא אור העולם כולו וחידושו לכל צורותיו. כל הדברים שבעולם יתחדשו יהיו לטובה בכל זמן ועידן. כל רגע ורגע העולם יתעלה בתשובה הוא אתה יכול לקרוא לזה הדחיפה האלוקית לעילוי העולם? אתה יכול לקרוא לזה המשיכה האלוקית כלפי מעלה? אתה יכול לקרוא לזה המלאך שמכה, גדל? אתה יכול לקרוא לזה עשב אר דוד אבטחה? ואתה יכול לקרוא לזה האורה של תשובה. מילים נורא. וקל וחומר אורו של משיח וישועתם של ישראל. יש משיח. אדם המשיח. אבל יש אורו של משיח. המשיח הוא בא, מביא אור. הוא בא מתוך אור, הוא נותן אור. כדי שהמשיח יבוא. אני צריך להכין. אני צריך להכין אורו של משיח. איך אני מכין? על ידי התשובה. קל וחומר. למה קל וחומר? כי קודם דיברנו על עילוי של רגע זה, של רגע זה, בכל עידן ועידן. עכשיו אנחנו מדברים על ישועת כל העולמים. עולם טוב. השקפה אופטימית, ותימני הארץ דעת את השם, גן עדן, עלי אדמות, העתיד, ששר, איך כל זה יקרה? על ידי התשובה. ישועתם של ישראל, שיבת ציון,
בניין הארץ, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, ועוד ועוד מדרגות. תחיית האומה והארץ. הארץ הזאת שהייתה שוממה, עכשיו היא גן השם. תחיית האומה שהייתה בגלות, עכשיו זה עם חופשי בארצו. השפה, בגלות דיברו כל מיני שפות, לא דיברו עברית. אשכנזים דיברו יידיש, הספרדים דיברו ערבית או ערבית עברית. נפגשו אשכנזים ספרדים בארץ, לא הבינו אחד את השני, אז דיברו בעברית. עברית צולעת וזה, שפה מתה, אף אחד לא דיבר עברית. מה אתה תחיל לדבר עברית של המהר"ל? והנה עברית קמה לתחייה. שפה זורמת, דברים עברית. דברים אנגלית, צרפתית, דברים עברית. השפה קמה לתחייה. הספרות קמה לתחייה. ספרות יפה הכוונה. לא הספרות פירוש רש"י. סיפורים יפים. כמובן יש ספרות מקולקלת, ספרות טובה. גם השפה, אפשר לדבר לשון הרע. לשון הטוב. השפה קמה לתחייה. הספרות קמה לתחייה. הכל ממקור התשובה יוצא, התשובה מתנוצצת בהרבה צדדים. תחיית האומה, תחיית הארץ, תחיית השפה, תחיית הספרות, ובסוף הסוף עקבתם המשיח עצמו. הכל ממקור התשובה יוצא. מה זה קשור לשפה? זה שיבה אל מהותינו. מהותינו זה לדבר עברית. Hebrew man speak Hebrew. זה השפה שלנו, הספרות שלנו, הארץ שלנו, האומה שלנו. תרדמת, הגלות, וזה, עצמות יבשות, בית קברות. שהכל ממקור התשובה יוצא. וממעמקים, מעמקי החיים בשורה הראשונה. אל מרומי התשובה העליונה יובאו. התשובה חורשת את מעמקי החיים. היא לא נעלמת לרגע. היא גנוזה בתוך הנשמה. ובסוף היא יוצאת. אז נדמה לך, נפל מן השמיים. יש מאין. לא נכון. זה לא יש מאין. זה יש מיש. אבל זה הגנוז. צומח עץ, נס, לא נס, היה גרעין. בגרעין התפתח, ספח מים, וכולו תהליכים, יוצא צמח. אותו דבר כאן, עץ צמח דוד עבדך. זה נמצא בצורה צמחית. והנה ברוך השם, מופיע, בוקע, עליית כל. תם ונשלם פרק דוד. הפרקים הראשונים הם פרקים מופשטים. עד פרק י' ג'. ככל שמתקדמים הפרקים יותר מנמיכים טוס. כיוון שלא נספיק בשנה לסיים את הספר. אלול, תשרי. חשבן, כסלו, טבת, 5 חודשים, נשאר, שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז. בערך חצי. אנחנו נדלג, שיהיה לנו גם לחלק השני. זה משבר גדול. נא לקחת כדורי הרגעה. נדלג לפרק י"ד, ששם מתחילים בשיעור הבא הצדדים המעשיים. כדי שיהיה לנו גם מזה וגם מזה. גם מזה על תנ"ך ידך, עד כאן היום.